איך זוכים ליראה שמחה, שעיקר היראה את השם, העיקר זה היראה כדי לבנות את עבודת השם. אדם חייב יראה, חייבים יראת שמיים, אבל צריך להיזהר שהיראה תהיה לטובה ולא לרעה, שהיא תבוא מתוך שמחה. רמנתן הסביר לנו את הגמרא במסכת ברכות, ומה שבהילולה דמר ברי דרבינה, אמרו רבנה לרבונה זוטה, לישרי לנמר, תשאיר לנו שיר. אז הוא אמר לה, אמר לה, וויילה דמתנן, וויילה דמתנן, אוי לנו שנמות, אוי לנו שנמות. אמרו לי, אנן מאדישרי הבטרח, מה אנחנו נשאיר אחריך? אמר לה, ראי תורה ואי מצווה דמגנן עליהם. איפה התורה ואיפה המצוות שיגינו עלינו? אז רבנתן הסביר שהסיבה לכאורה השיר הזה לא שייך לחתונה, דווקא אז שרים על מיטה. אז רבנתן אומר לנו שכשנזכרים ביום המיטה אז אדם מקבל יראה, אבל לא תמיד אדם יש לו כלים לקבל את היראה. ואם האדם לא במוחין דגדלות, אם האדם במוחין דקטנות, אם האדם הוא בעצבות או בדכדוך, ואתה מביא לו יראה, אז היראה, תודה, אז היראה הרבה פעמים נפכת להיות יראה לרעה במקום להיות יראה לטובה. זה שובר את האדם. לכן דווקא בשעת השמחה של החתונה, שכולם היו שמחים והיו במוחין דגדלות, אז הוא הזכיר להם את היראה כדי שהיא תחזק אותו, תחזק אותם, תרומם אותם, והם יזכו באמת להיות יראים מתוך גדלות המוחין, ולא תהיה יראה חס ושלום שינה לטובה. עכשיו רבי נתן סיים אבל, כי הם זכו שעל ידי זה הם באו רק לענווה אמיתית, שהרגישו שפלותם האמיתי, ועל ידי זה התקרבו יותר לשם יתברך, שזהו עיקר השמחה מבחינת אנוכי אשמח בהשם. יראת שמיים שהיא מגיעה מתוך שמחה, מתוך גדלות הדעת, מתוך מוחין דגדלות, זה מביא לאדם יראה שנותנת לו ענווה ושפלות דקדושה, וככה הוא זוכה לשמוח בהשם ממש. אנוכי אשמח בהשם, בהשם ממש. שאפילו הוא שואל את עצמו, כמו ששם בשיר, כשהם שאלו אותו מה נשאיר אחריך, הוא אמר להם שישירו היכן לתורה והיכן המצוות שיגינו עלינו. למה? כדי להגיע ליראת שמיים, לשמוח ולסמוך על השם יתברך, ולסמוח בהשם יתברך שהוא יושיע אותם, עם כל זה שאין להם, אין עדיין מספיק תורה ומצוות עדיין, אבל הם שמחו את עצמם בחסדי השם יתברך. עכשיו רבי נתן ממשיך, פה עצרנו שבוע שעבר, רבי נתן הולך לתת לנו דרך להסתכל על המציאות שלנו בעבודת השם. למה, מה הסיבה שאדם הרבה פעמים נחלש בעבודת השם? ובדרך כלל היצר הרע מלביש את הסיבה לזה שאתה לא צריך לעבוד השם בטענה ש זה לא כל כך משנה אם תעבוד את השם או לא תעבוד את השם. וצריך לראות מה אנחנו צריכים לענות ליצר הרע. האם זה מגיע באמת מתוך שפלות של הקדושה, או שבעצם זה הפוך, זה מגיע מהשפלות של הסתרא אחרא. השפלות של הסתרא אחרא זה בעצם מגיע במלבושי גאווה, דהיינו. הרבה פעמים, בואו ניקח דוגמה אצלנו, דוגמה פשוטה. אדם יכול להגיע, אדם חוזר בתשובה, עכשיו, כשהוא, מה שנקרא, באורות של התחלת התשובה, אז הוא מגיע לבית כנסת, עשה איזה מכתף מהעבודה, הגיע לבית כנסת, קרא תיקון הכללי, אז הוא באורות, וואי, אור חשב, איזה התחזקות, איזה התחיות, קראתי היום תיקון הכללי. אם הוא זכה לחטוף איזה שיעור קצרצר של רבע שעה של הלכות, או של איזה משנה אחת, הוא יוצא כולו מואר, כל כולו אור. ברוך השם, הוא שמח, היום הצלחתי להתגבר, חטפתי משהו.
אבל כשהוא עולה ומתעלה ברוך השם, הוא נכנס לתוך שערי הקדושה, הוא כבר קובע את עצמו בבית מדרש, שלוש תפילות ביום, יש לו, הוא יודע גם שהתורה זה כבר העיקר, אין לו בילויים של, שמבזבזים לו את הזמן, שמבלים לו את הזמן, וכשהוא נמצא בקטנות המוחין, פתאום אני לא רואה שהוא פותח תיקון הכללי וקורא. הוא לא מעריך את השיעור הקצר, הוא לא מעריך לשבת ליד המשניות ללמוד איזה משנה אחת או שתיים. הוא אומר לו, אם עכשיו אין לי כוח ללמוד הסדרים שלי, אז גמר, אני הולך לנוח. שעמדתי. למה? אבל מאיפה זה מגיע? אז לפעמים זה מגיע, כביכול זה מתלבש, אני עכשיו, אין לי כוח. זה לא מתלבש, למידה אתה הולך ללמד לנו יסוד מאיפה זה מגיע בנפש. שהאדם, זה מגיע מסוג של גאווה. שאדם רוצה, הוא אומר, לא מתאים לי לעבוד עבודות נמוכות. אני רוצה רק עבודות גבוהות. עבודות נמוכות זה לא בשבילי. וזה טעות. למה? כיוון שכל עבודת השם, באשר היא, לא משנה כמה הכמות והאיכות שלה, היא כבר רווח נקי. מה שחטפת זה רווח נקי. נכון שיש ימים שאדם זוכה לחטוף שעות של תורה, שעות של ריכוז בעבודת השם, שעות של קרבה להשם יתברך. אבל גם בימים שאתה לא מצליח להרגיש, לא סוגרים את הקופה בלי להכניס שום הכנסה. עובדים על קצת, כל דבר הוא רווח נצחי. על כל נקודה אחת שאדם זוכה לעשות בתורה ומצוות, שווה לרדת לעולם. למה? כי אפילו אם עשית מצווה אחת היום, זה כבר יישאר לך לנצח נצחים. אותה מצווה תישאר לך לנצח נצחים. אתה תקבל עליה שכר לעד ולעולמי עולמי. אז למה לפספס אותה? אתה יכול להרוויח. אז עכשיו נראה את זה ברבי נתן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אבל הרב נחום, ללמוד דף גמרא או ללמוד גמרא, המעלה שזה יותר רצינית מאשר לקרוא פרק תהילים. נכון. אבל יש ימים שאדם אין לו כוח. לא, אתה יכול להגיד שאני שומר את הכוח שלי לגמרא. לא, אין לו, לא, עכשיו לא, היום אין לו מוחין. לא מרוכז, משהו מטריד אותו. אין לו כוח, עייף. אז מה הוא עושה? מדבר. למה אתה מדבר? מה, למה לא לדבר עם השם קצת? לא בשניות, קדימה. לא בשבילי, אני בגבוה. אם אני בגובה, אני עובד. אם לא, אז היום אני לא מגיע לבית כנסת. זהו. הפגנה. אדם, זה טעות שהיום כולנו עוברים אותה. כל אחד בערכו, כל אחד במקום שהוא נמצא, אבל כולנו עוברים את הניסיון הזה. ומנת הבא ללמד אותנו מאיפה זה מגיע, שזה לא מגיע מתוך שיפנות הקדושה, אלא זה מגיע מתוך גאווה לסדרה אחרה. כי עיקר הנפילה על ידי גדלות, שמחמת גסותו נדמה לו שכבר היה יגע בעבודת השם. ולכן כיוון שהוא מרגיש שהוא היה יגע בעבודת השם, הוא אומר, אם ככה היה ראוי שיקרבו אותי מהשמיים לעבודת השם. וכשרואה אחר כך גודל רחוקו עדיין מהשם יתברך, הוא רואה שהוא עדיין לא קרוב לפי איך שהוא רצה להתקרב. הוא רצה להרגיש הרגשות נעלות כמו שכתוב בסיפורי הצדיקים, והוא לא מרגיש אותם. אז זה גורם לו שנופל בדעתו מאוד, כי נדמה לו שהוא מתייגע בחינם חס ושלום. ועל ידי זה, כשהוא נופל בדעתו, הוא נופל לגמרי חס ושלום. אז מה גרנו את הנפילה? מלמד אותנו רבי נתן, גסותו. הוא אומר, מגיע לי, מגיע לי. וזה חזל אומרים, כשאדם מעיין בתפילתו, בא לי כידי כאב לב. מה זה מעיין בתפילתו? אדם אומר, מגיע לי. עצם זה שאתה אומר מגיע לי, זה לא מגיע מנקודה אמיתית. כי אדם צריך לדעת שכל מה, מה שניתן לו זה במתנה, קדוש ברוך הוא לא חייב שום דבר לאף אחד. אבל התייגעתי בעבודת השם. נו, אז מה, בגלל שהתייגעת, זה אומר שעכשיו קדוש ברוך הוא צריך לתת לך את כל מה שאתה רוצה? הרגע הזה? קדוש ברוך הוא יודע מה הכי טוב בשבילך. קדוש ברוך הוא מתי רוצה את הדבר הכי טוב בשבילך? אבל אתה אומר, לא, אם לא נתנו לי, אז סימן שזה לא שווה כלום. לא, זה לא שזה לא שווה כלום. סימן שאתה לא מוכן לעבוד, לעבוד בתנאי עבודה שכאלה. וזה אומר רבי נתן, זה מגיע מגסות, מגיע מגאווה. אבל מי שחפץ באמת, יודע שפלותו באמת, וגדולת הבורא יתברך, אז הוא מבין שלפי השפלות שלנו באמת כבני אדם,
אז הוא יודע שכדאי אצלו כל הגיעות והעבודות שהוא עבד, כל העבודות שהוא עובד בעולם בשביל נקודה אחת של התנוצצות אלוהות אחד, אומר שווה לעבוד הקדוש ברוך הוא בטרחה והגיעה לילה שלם או חודש שלם, ואחרי זה לזכות לאיזה הערה אלוקית אחת, איזה התנוצצות אחת, זה כבר שווה. היי, אני קורא בסיפור הצדיקים שהם זכו לטייל בעולמות העליונים, ואני אפילו בעולמות התחתונים עדיין לא מטייל. בסדר, הם זכו ואתה לא, אבל אתה יודע שבאמת לפי ערכך, אתה בסך הכל אדם קטן, לא חייבים לך שום דבר, עדיין, אתה עדיין צריך לתקן את עצמך הרבה מאוד, כל מי שעובד, עדיין יש לו הרבה מה לתקן, אז גם יתנו לך אפילו רק משלוח מנות קטן, אתה כבר אמור להיות שמח גדול. ואז האדם הזה, האמיתי, שמכיר את שפלותו, הוא משמח בכל נקודה ונקודה שמוצא בעצמו, בקדושת ישראל, כל נקודה טובה שהוא מוצא בעצמו, הוא מאוד שמח, בפרט מה שזכה שלא עשה לי גוי, כבר זה סיבה לשמוח, כמו שרבינו אומר בתורה יהיו דניינה, שאדם עצם זה שאתה נזכר שהיית יכול עכשיו להיות איזה אמריקאי באמריקה ו... או אני יודע גרמני או משהו כזה, אתה כבר צריך לשמוח שמעשה איתך חסד, הוליד אותך יהודי, הוליד אותך בן של מלך. ועד הרבה, כל מה שרואה רחוקו יותר, האדם בא לשמחה יותר, מחמד שבא לשפלות וענווה יותר. כשאדם הוא לא מתגאה בדעתו ואומר מגיע לי, ואם לא מגיע לי אז אני מפסיק לעבוד, כנראה זה לא התיקון שלי, כל מיני תירוצי סרק שכאילו. לכאורה מגיע והוא יקבל, השאלה מתי? מה מגיע? יש אדם שמגיע ש... בעולם הזה שאדם לא מגיע לו, רק בעולם הבא מגיע לו. יש כאלה שהם יקבלו בעולם הזה, אבל לא בהכרח שקבל את זה הרגע. למה רשעים מקבלים בעולם הזה? כן, לא, לא רשעים, מדבר אבל הרגשה בעבודת השם, הדרגות בעבודת השם. יש אנשים שכל השכר שלהם זה רק בעולם הבא. אבל אתה לא יכול לשאול את זה, כאילו זה פשוט של... בעולם הזה אפשר לשאול את זה, אפשר לשאול. כן, זה לא עולם השכר. ומי אמר, זאת אומרת, חוץ מזה, עיקר הבעיה שלנו, שאנחנו קובעים את ערך העבודה לפי ערך השכר, וזה עצמו הטעות. למה? כי כמו שאמרנו פעם במשל, א', אנחנו לא יודעים להעריך. לא, יושב אחד בקריה בתל אביב, כן? בחדר ממוזג, ויש לו מזכורת נחמדה גם. ויש אחד שעכשיו הוא מטייל במתקנים של האיראנים בסוריה. עכשיו המסתובב שם עכשיו גם, יש שם גם איזה חייל אחד. עכשיו, החייל ההוא, האם יש היעלה לדעת שהוא יצעק ויגיד, למה שם אותי פה? מה שמתם אותי פה? אני רוצה לשבת במיזוג, לא רוצה להסתובב עם ערבים, עם הגרילים שכאלו, להיות בסוריה, ואיזה אני יודע איפה במדבריות, היעלה לדעת שהוא יגיד כזה דבר. אדוני, זה טמבל, שם אותו בקריאה מול איזה מחשב, כי הוא טמבל, מה הוא יודע, חוץ מתקתק, הוא לא יודע שום דבר. שם אותו, בסדר. יש לו איזה פרוטקציה כנראה, אז גם נותנים לו איזה מזכורת נחמדה. אבל אתה חייל מובחר. אתה משווה את עצמך אליו. עכשיו זה בגשמיות. ברוחניות הרבה פעמים זה גם ככה. אנחנו פשוט תמיד מושפעים מסיפורי צדיקים קצת. רואים לנו, בסיפורי צדיקים כתוב שצדיקים זכו להשגות יש כאלה שהעבודה שלהם זה לא בהשגות. העבודה שלהם זה לנקות ביובים דווקא. זה העבודה שלהם. זה העבודה. יש להם מקום, צריכים ללכת לחדור למקומות מסוכנים יותר, להיכנס לתוך עולם התאוות, לתוך עולם המידות הרעות, ושם זה ההתמודדות שלהם. זה שם החיסון מחבלים שלהם, שם זה פעולות הריגול שלהם. אז הוא יגיד, למה אני רוצה להרגיש כבר, אתה רוצה להרגיש, אתה תרגיש, אז לא תהיה שם. אתה לא יודע מה הנקודה שאתה אמור לתקן בעולם כדי להאריך. רק מה, אנחנו מושפעים. עכשיו, מה אנחנו מושפעים בעיקר? כי בגשמיות אנחנו רגילים של משכורת, כשאני עובד, אני מקבל משכורת גבוהה, ואני משווה תמיד את עצמי לאחרים. אני בודק, תשמע, אני עובד 5 שעות, קיבלתי משכורת כזאת, אוקיי, עבד 5 שעות, קיבלתי משכורת יותר גדולה, אני מתעצבן, אנחנו עובדים אותה עבודה, למה אני מקבל כזאת משכורת השני, גם במשכורת יותר גבוהה? כל זה נכון, אם העבודה שלך באמת הייתה אותו דבר, אבל אם העבודה שלך בכלל במקום אחר. נכון שבפעולה החיצונית אתם עושים אותו דבר, אבל המקום שבו הנפש שלך נמצאת, שם היא מבררת הבירורים, יכול להיות מקום אחר לחלוטין. ולכן לך לא ראוי לקבל השגה, כי יש לך, צריכים את הדברים שלך לדברים אחרים, משתמשים בהם לדברים אחרים, ולכן בכוונה לא נותנים לך את ההשגות,
כי זה לא העניין שלך, העניין שלך זה דווקא להיות לא בעל השגה. רק מה, זה כשאדם יש לו ענווה ושפלות, אז לא מצפה, הוא לא עובד על מנת לקבל פרס. זה עצמו, הוא עובד, כי השם ציווה אותי, אני עובד. אז הפוך, כשהוא רואה שהוא רחוק, אז הוא מכיר עוד יותר את שפלותו. הוא לא אומר, למה לא מגיע לי? הפוך, הוא מצדיק עליו את מה שהשם בר עושה איתו. והוא מביא, הוא יודע, יורד יותר לשפלות. ועד הרבה, כל מה שרואה רחוקו יותר, שהוא שם לב שהוא רחוק מהשם יתברך עדיין, אז בא לשמחה יותר. למה הוא מגיע לשמחה יותר? מחמת שבא לשפלות וענבה יותר. וככל שאדם הוא יותר ענב, הוא יותר שמח. כי כל העצבויות והמרירויות, הם מגיעים מגאוות הלב. אבל ככל שאדם הוא רואה שהוא רחוק מהשם יתברך, אז הוא מכיר את השפלות ויש לו ענבה פנימית. זה לא ענבה חיצונית, כמו שרבינו אומר, זה לא ענבה ללכת עם ראש למטה. הוא מכיר שבאמת את השפלות שבאדם, הוא מבין כמה האדם שפל כלפי הקדוש ברוך הוא, אז הוא מגיע לענווה, הוא לא כועס על אף אחד, הוא לא מקפיד על אף אחד, ואז הוא שמח בכל מה שהשם נותן לו, כי הכל זה מתנות. אם אני לא מגיע לשום דבר והשם נותן לי כל כך הרבה דברים טובים, אז הכל זה מתנה. וזה בחינת ירידה תכלית העלייה, שעל ידי הירידה בא האדם לשפלות אמיתית, כי לא הניח את עצמו ליפול על ידי הירידה חס ושלום, שבא מחמת גסות שלא יכול לסבול לצפות עדיין השם יתברך בשפלות וירידות כאלו. כי היה מרוצה לעבוד את השם אם היה זוכה להיות צדיק וחסיד גדול במעלה. אבל כשרואה שאינו זוכה לזה, והוא רחוק כל כך, הוא מונח בשפלות כזה שהוא אינו רוצה כלל חס ושלום, הוא מבקש תואנה לפרוש חס ושלום מאחרי המקום לגמרי. אבל מי שרוצה לחוס על חייו האמיתיים באמת, הוא מרוצה לעבוד את השם בכל מה שיוכל, אפילו אם חז ושלום לא יזכה לשום מעלה, רק שיקל מעליו מעט עונשי הגיהנום, או שיזכה לאיזו נקודה טובה באלמה. סבינו רבי נתן פה אומר לנו, מלמד אותנו שוב, אני חוזר על אותם דברים, שצריכים לדעת להסתכל במשקפיים נכונות על עבודת השם. צריכים לדעת להעריך כל נקודה טובה שאנחנו עובדים את השם יתברך. אם אדם היה אדם באמת יישב עם עצמו כמה דקות וידע מה הוא הולך לקבל על המצווה הכי פשוטה שהוא מקיים, ציצית אחת שהוא לבש היום בסך הכל בבוקר, הוא גם לבש ציצית כל היום, היה עם ציצית, בואו חשבים, זהו, אפילו זה המצווה היחידה שהוא קיים היום, זהו, לא קיים עוד מצוות בזה. כבר יש לו לשמוח שהוא ירד לחיות פה 70, 80, 120 שנה. למה? כי על היום הזה שהוא לבש ציצית הוא יקבל שכר נצחי. אז הוא כבר מכיר טוב על השם דבר שזיכה אותו במצווה. יש כאלו שלא זכו במצווה הזאת, יש גויים שלהם בכלל הם לא יהודים בכלל. אתה זכית, אתה גם יהודי, וגם יש לך מצווה שכולה כמו תרי"ג מצוות, ברוך השם, אז אתה כבר זכית. איי, אבל אני רוצה להיות כמו הבעל שם טוב. טוב מאוד שאתה רוצה להיות כמו הבעל שם טוב, אבל זה לא אומר שלא צריך לשמוח במצווה הציצית. ואם ברוך השם גם מנחת תפילין היום, תפילין גם שקולה, כל התורה הוקשה לתפילין, זה גם טוב מאוד, זכית לקיים. מה, הלכת עם הכתר של המלך, הזוהר אומר שהתפילין נקראים כתרי דמלכה, הכתר של הקדוש ברוך הוא יש לך על הראש, ברוך, וגם התפללת וגם בירכת, אתה מתחיל לתת ערך לכל מצווה בפני עצמה. פתאום אתה שם לב, תשמע, היה לי דווקא יום טוב. נכון שלא היה לי את היום של הבעל שם טוב, אבל היום הזה בכלל לא גרוע, היה שווה לרדת 80 שנה לחיות פה על פני הכדור כדי לעבור את היום הזה, עם כל החסרונות שיש לי ביום הזה. אבל עדיין, כמה מעלות טובות למקום עלינו, כמה מצוות זכינו היום לעשות. וכך אם אדם יודע לייקר כל מצווה, אז הוא מכיר טובה להשם יתברך על כל מצווה ומצווה שקדוש ברוך הוא זיכה אותו. אז אף פעם הוא לא נופל לטרוניה, למה לא מקדמים אותי בעבודת השם? למה אני לא זוכה להיות בעל השגה? למה אני לא זוכה להיות בעל מדרגות? כן, כי חלילה, כשאדם מצפה להגיע למדרגות והשגות ועניינים, ובשביל זה הוא משקיע את כל עבודת השם שלו, כי זה עבודה זרה, זה לא עבודת השם. מה, אתה עובד בשביל להיות בעל השגה? להיות בעל רוח הקודש שאתה רוצה להיות. בשביל זה אתה עובד את השם, עובדים את השם, כי השם ציווה אותנו לעבוד אותו. אדם זוכה לקבל מדרגות, אדם זוכה לקבל השגות, אשרה באשרי חלקו, למה לא? אבל אם אתה לא קיבלת את ההשגה, לא עובדים בשביל ההשגות. השגות מקבלים על הדרך, למי שהשם רוצה הוא נותן השגות. כל בן אדם יש לו מטרה, אבל לא, אתה רוצה לשאוף... המטרה לעבוד את השם, לעשות רצון השם.
להשיג אלוקות אני רוצה. אני רוצה להשיג אלוקות. אתה יודע מה זה להשיג אלוקות? השגות אלוקות. מה זה השגות אלוקות? להתקרב להשם. זה נקרא להשיג אלוקות. אבל הרצון הזה נובע לו מתוך התכלית שלנו, כי זה התכלית. זה בתכלית, אבל למה זה שובר? למה זה שובר? כי זה לא רצון אמיתי. כי האדם בתוך תוכו הוא לא רוצה את ההשגה בגלל התכלית הרבה פעמים. הוא רוצה להיות בעל רוח הקודש, כי הוא יודע שכולם מכבדים אנשים שאתם רוח הקודש. הוא רוצה להיות בעל השגה, כי הוא יודע שכולם יהיה רוח הקודש. לכולם יהיה כבר רוח הקודש. זה כאילו זה התכלית. זה שכולם, זה בסדר, לכולם כן, אבל אדם רוצה, אני רוצה כבר להגיע. רק לכולם לא. לא שלכולם, אני רוצה, הוא עופר את התכלית, ההשגה לתכלית, וזה לא הנכון. אנחנו עובדים לא בשביל ההשגה, עובדים בשביל השם, כי השם ציווה אותי. אם יש לך השגה, זה שור של מידה רע. יש השגות, השם נותן השגות לצדיקים. אבל מי שאומר, לא עובדים בשביל לקבל השגה. השגה נגיד במיתול העצמי, זה לא השגה של... נכון. הגוף, כשאדם עובד את השם, כשאדם עובד את השם, אז השם נותן לך השגה. כשאדם עובד את השם, השם נותן לך השגות. למה? ככל שאתה בטל, השם יתגלה לך. או כשאתה רוצה להשיג את השם, אתה המקוד, אתה העיקר. אתה רוצה להשיג, כשאתה רוצה להשיג, אז הפוך. אתה לא מצליח להשיג. כן. אז זה באמת נכון לעבוד משהו שאתה יודע שאתה לעבוד משהו ואתה לא מצפה ממנו שייתן לך כלום. זה כמו אפילו כך להבדיל ילד שנולד למישהו ילד. קודם כל כדור לעבוד משלא נשמע, שמתוך שלא נשמע מה נשמע. אין בעיה לעבוד גם בשביל השכר, אין בעיה, כי זה המסלול שדרכו מגיעים ללשמה. אדם יכול לעבוד השם בשביל שיהיה לו טוב בחיים, בשביל עולם הבא. בדיוק, זה... זה נקרא שלא לשמה, וזה טוב, למה? כי מתוך שלא לשמה תבוא לשמה. אבל לא למקד את העבודה בהשגות. אני רוצה להיות עכשיו כמו שהכל ילך לי. הכל ילך כמו שצריך. אני רוצה ללמוד גמרא, אני רוצה לזכור אותה בעל פה. אם אני לא זוכר אותה בעל פה, אני לא רוצה ללמוד גמרא. אני רוצה ללמוד גמרא כי אני מבין את הכל. אם אני לא מבין את הכל, אני לא רוצה ללמוד. אז האדם הזה הוא כבר הולך, הוא עושה תנאי עבודה עם הקדוש ברוך הוא. אין כזה דבר, אצל הקדוש ברוך הוא לא עובדים מתנאי עבודה. עובדים את השם כי אתה עבד של השם, עבד מה שאומרים לו הוא עושה. אתה רוצה, אתה לא רוצה, אף אחד לא שואל אותך אם אתה רוצה או לא רוצה. אתה עובד, אתה עבד של השם. השם רוצה, ייתן לך השגות, השם ייתן לך מדרגות, השם ייתן לך הבנה, ייתן לך זיכרון, ייתן לך יישוב הדעת, ייתן לך כל מה שהוא רוצה, הוא ייתן לך. אתה רוצה, תתפלל על זה, לרחמים ותחנונים, תבקש מהשם יתברך. אבל לא שאני אומר, לפי החשבון מגיע לי. אין חשבונות, מה אתה אומר חשבון? עצם זה שאתה מגיע מחשבון, זה מה שרבי נתן אומר, זה מגיע מגאווה. הוא מגיע כתובע ונתבע עם הקדוש ברוך הוא, אין כזה דבר. אתה יכול לבוא עם טענות חן, ריצוי ופיוס, כמו שרבינו אומר, שנדבר עם הקדוש ברוך הוא, כן יש עניין לטעון טענות עם הקדוש ברוך הוא. אבל איזה טענות? טענות של חן, ריצוי ופיוס. כמו תינוק, כמו ילד קטן, שמרצה את אבא של אבא, אולי בכל אופן, אבא תעשה לי, הוא אבא לאבא שוב. זה אתה יכול, בצורה כזאת אתה יכול, למה? כי אתה מגיע ברחמים תחת, אתה מבין שלא מגיע לך. אתה מבין שלא חייבים לך שום דבר. השם ייתן, השם יחנון אותך מתנת חינם, הנה מה טוב, לכן אנחנו אומרים את זה, הברכה הראשונה בבקשות הפרטיות ב-18, היא מתחילה ואתה חונן. חונן הוא מאיתך, אתה חונן זה מתנת חינם, חונן הוא זה מתנת חינם. הבקשה, תחילת כל הבקשות, ריבונו של עולם, חוננו, מתנת חינם, אני מבקש מתנת חינם, אתה לא חייב לי שום דבר, לא, הקדוש ברוך הוא לא חייב לאף אחד שום דבר. וכמה, אנחנו מבקשים מתנת חינם, מגיע, אבא, תן לי, אני רוצה קצת מוח, תן לי קצת חוכמה בין המדע, שאני אוכל ללמוד תורה, שיהיה לי יצאה ישרה, שאני לא אשקר את עצמי, לא יתה את עצמי, אבל הכל זה במתנת חינם, לא השם, אני רוצה, כי אני חייב לעבוד אותך, תן לי, לא. חולנו, הכל זה מתת חינם, חכמים ותחנונים. אבל באילו אתה יכול לדרוש? לא אפשר לדרוש, אבל לא, תמיד, הדרישה הכי טובה לדרוש את השם, זה ברחמים ותחנונים. שורה תחתונה. למה, שוב, כי זה סתם, זה יותר פועל, זה יותר פועל תמיד. בן אדם יודע שלא מגיע לו טוב, קשה מאוד ל... לא יודע איך זה, אבל קשה מאוד לעבוד את השם אם אתה יודע שלא מגיע לך כלום. לא, מובטח לך, נאמן. אני מדבר גם על צדיקים. נאמן בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך. קדוש ברוך הוא הבטיח, הוא ישלם לך. זה בטוח. עכשיו, אז אתה יודע, לכן המשנה אמרה לא עובדים כדי לא לקבל פרס. זה המשנה לא אמרה. היא אמרה, אל תעבוד על מנת לקבל. על מנת לקבל. הפרס שלך מובטח. אבל עכשיו במוח שלך, למה אני עובד? כי אני רוצה פרס. לא, זה לא המטרה. נכון שאתה תקבל פרס,
ואתה יודע שתקבל פרס, הכל מובטח לך. ביטחון גמור. אבל לא אתה, כשאתה עובד עכשיו, למה אני עובד? כי אני הולך לקבל פרס. זה לא נכון, זה, לא, זה טעות. למה אני עובד? כי השם ציווה אותי. ואני גם יודע שכדאי לי לעבוד אותו, כי השם מבטיח לי שתקבל פרס. כן? זה כבר אחרת לגמרי. כי אתה ממקד את עצמך יותר, אתה נאמן יותר. לא רק נאמן, זה האמת, אני עובד השם כשם ציווה אותי. כמו שבו רבי, עכשיו אני אקרא את הקטע הבא. תגיד, אני לא עובד בשביל הכסף, אני עובד כי אני אוהב את העבודה. לא, אבל פה, הנה, בוא אני אקרא עכשיו ואז יובן אולי יותר. הזכרנו את זה בשבועות הקודמים. איזה עבודה מישהו אוהב? איזה עבודה? אם זה לא אמנות של עצמו, איזה עבודה מישהו אוהב? הוא כמו שפעם אחת שמעתי מרבינו, זיכרונו לברכה, שאמר לי עניין כזה, ומה יהיה אם לא יהיה לי עולם הבא? מה לעשות? ואם יגיע לי גם גיהנום, והגביע ידיו כי אומר שצריך האדם להתרצות על הכל. כי בוודאי לא יעשה השם יתברך עוולה נגדו חס ושלום, כי צדיק וישר וכולי. אבל הגישה קודם כל, כשאדם ניגש, ככה רבינו אומר שם בשיחות הרד, אם אדם רוצה להיות עובד השם אמיתי, אז הוא צריך להיות מוסכם בדעתו, שאפילו אם יקבל על העבודה את השם שלו גיהנום, הוא יעבוד עדיין את השם. כי השם ביקש ממני לעבוד אותו. שהסיבת העבודה שלי זה לא השכר שאני רוצה, אלא כי השם ביקש ממני לעבוד אותו. גם אם יגיע לי ההפך משכר. רק מה? באמת, האמת היא שבוודאי לא יעשה השם ידבר, חבלה נגדו חס ושלום. כי צדיק וישר הוא, אז ודאי שתתקבל שכר. אבל במוסכמה הפנימית אתה אמור להגיד, אני מוכן לעבוד את השם, כי השם ציווה אותי ולא אכפת לי מה יקרה איתי. אני למעלה, אני למעלה, אני עובד את השם, מסירות נפש. אני עושה כי השם ביקש. מה השם טוב זה היה, לא? כן, יש לו סיפור. כן, שם הרבינו אומר, יש פה שיחות הרדות. זה לא פשוט, כן. סיפור. שיחות הרדות, תקע את השיחה בפנים, אז זה יותר. ומי שמחזק את עצמו תמיד כאן נזכר לאל, אז כשיש לו ירידה והרגשת ריחוק מהשם, הוא לא מרגיש ריחוק מהשם, אלא עד הרבה. הוא בא על ידי הירידה הזאת, ההרגשה הרחוקה הזאת, לשפלות אמיתית. הוא מרגיש באמת השפלות שלו כלפי השם. וזה בעצמו גורם לו, הוא מתקרב יותר להשם יתברך. הוא בטוח בחסדי השם וטובו, שיתהפך הכל לטובה בכוח וזכות הצדיקים האמיתיים, שיש להם כוח להפוך הכל לטובה, ואזי זוכה לשמחה גדולה תמיד, הוא מתקרב להשם יתברך יותר. מבחינה ירידה, תכלית העלייה. כי השם יתברך שוכן את דקה. ככה רבינו אומר בשיחה ממחת. סיפר הרבה מעניין גודל היראה והקדושה שהיה לו בילדותו, שהיה זריז וקדוש מאוד, תודה. ואמר שהיה מתחיל כמה פעמים ביום אחד. רבינו בעצמו, כשהיה מתחיל בעבודת השם, היה מתחיל בכל יום כמה פעמים לעבוד השם. היינו שהיה מתחיל להיות איש כשר שמעתה יעבוד את השם יתברך. ואחר כך באותו היום עצמו נפל מזה. ונפל את אהבת אכילה וכיוצא. וחזר והתחיל באותו היום פעם אחר. שמות השעה יהיה איש כשר. נכון? אני קם בבוקר, פותח עיניים, אומר, עד עכשיו מתחילה עבוד השם, חוזר לישון, אומר עוד חמש דקות, אני אתחיל עוד פעם, ועוד פעם. ככה אני יוצא כל היום. לא. ונפל וחזר. והתחיל מחדש, וכן היה כמה פעמים ביום אחד. זאת אומרת, רבינו מספר שאיך הוא התחיל לעבוד השם. מה אתם חושבים, שלא היה לו ניסיונות? אומר רבינו, לא היה לו ניסיונות? היה, בטח שהיה ניסיונות. לא היה נפילות? היה נפילות. אבל מה? לא התבלבלתי מהנפילה. לא אמרתי זהו, אז היום הלך, זהו, אין יום. לא! צדיקים אין להם התרסקות, למה יש התרסקות? הוא היה ילד, מה צדיקים? ילד, ילד בגיל שבע. אבל ילד בגיל שבע זה סיים ש"ס. מה זה משנה? הניסיונות שלו. אז אנחנו בגיל 40, מה זה משנה? אז אנחנו משהו עשה בגיל 7, נעשה בגיל 40, נו. מה תגיד רבי עקיבא בגיל 40 הוא התחיל? הנה, הוא אומר לך רבי עקיבא בגיל 40 התחיל, לא סיים ש"ס. יש את הרבו בגיל 80 הוא גיל 40. מה? כתבת ש"ס. בסדר, אבל לא בגיל 40, בגיל 40 הוא לא ידע עדיין קורא אותו. רק מה התחיל? גיל 80. זה לסיפור שאני לא יודע מה האמינות שלו, כאן אני מאוד. אבל... מה זה? גיל ארבע... זה סיפור, על אחד מהצדיקים שאומרו שכתב את כל הספרים שלו בגיל 80. אבל למעשה, בגיל 40, רבי עקיבא התחיל. למה? מה אתה חושב שלא היה לו קשה?
הגמרא אומר, אתה לא זוכר איפה באיזה מסכת, שרבי טרפון אולי אומר, הרבה פעמים לקן, עקיבא על ידי. היה לו קצת בושות גם, הוא התחיל בגיל 40, מה? לקן, כמובן השעון. אבל מה? למד, השקיע, מה? זכה להיות רבי עקיבא, כל התורה שבעל פה. הוא משה רבינו, שתורה שבעל פה זה רבי עקיבא. זה לא חכם, תגיד לי שצריך להיות 12 שנה תלכת לדבר. זה אמרתי לך כבר, סיפרנו פה את הסיפור שהרב שך סיפר סיפור על האדמו"ר החסידי, שאמר לתלמידה שעכשיו זה עת רצון בשמיים, וכל אחד משהו, סיפרנו, נכון? קדוש ברוך הוא לא רוצה את ה-12 שעות, הוא לא רוצה את ה-12 שנה. קדוש ברוך הוא רוצה את ה-12 דקות הפנויות שיש לנו, שניקח ספר ונקרא, שניקח תהילים ונקרא, שניקח קיצור שולחן ערוך ונקרא, שננצל, שנעשה מה, נחטוף מה שאנחנו יכולים. ושוב, רבינו אבל מדגיש פה בשיחות הרד את הנקודה הזאת, לא להיבהל מנפילות, קראנו את זה השבוע במכתבים של רבי נתן, את השיחה הזאת שרבינו אומר, שגם אם הוא היה נופל ועובר את העבירה הכי גדולה בתורה, הוא לא היה נופל מזה, בדעתו, והיה איש כשר כמקודם. מי זה רבנו? רק שאחר כך הייתי עושה תשובה. ככה רבנו אמר. איך אפשר להגיד דבר? אמרו איך... איך אפשר? כי זה האמת! לכן הוא אומר את זה, וזה מה שהוא אומר גם פה. אדם שעבר על סתם לגלות הטור, זה רודף אותך, אם תרצה לא תרצה. ירדוף אותך, הבעיה שאתה רודף את עצמך גם. זה מה שרבנו גילה לנו. איך אתה יכול... יסוד, רבנו מגלה יסוד גדול מאוד. האדם אומר לעצמו, אני נפלתי, אז אני דפוק. זהו זה. חכה, עכשיו אמרו לו, לא, אתה לא דפוק. אתה יכול ללמוד תורה כמו מקודם. לא, אני לא יכול, למה אתה לא יכול? שמע, עברתי עבירה. נו, אז מה אם עברת עבירה? מה הקדוש ברוך הוא אמר לי משובר עבירה? תשובה. נו, אז תעשה תשובה. תמשיך חיים כרגיל. הלאה, תורה, תפילה, מצוות, הכל רגיל. אתה יכול להגיד שהתפילה היא אותה תפילה תהיה? כן. זה היצר. כן, אותו דבר. מציאות שזה לא יכול להיות. אם סלחת לעצמך, הכל מסתדר. יכול להיות, אם לא תטריד את עצמך. אז אתה לא אמיתי עם עצמך. למה לא? לא, תאמין שהשם יסלח לך, למה אתה לא מאמין? זה היצר, למה? תאמין, לא, אז תאמין, זהו. אבל... זה מה ששם... היה, עשיתי, חזרתי בתשובה. אבל אני לא יכולה לתת תשובה, כי בתת מודע שלך, האירור נמצא אצלך, אם תרצה לא תרצה. אז בתת מודע תסלח לעצמך. אז לא, אני עכשיו עשיתי תשובה, עקרת אותו, מה הבעיה? זה מה שרבינו אמר בתורה קופיות ב', איזה תורה זה? בתניינה, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. אם אני עושה לך עכשיו לקלוט, זה המשקיע את זה ממך, איך הבעיה להראות את זה? היה, תרתי. עכשיו, נו, מה אני עושה, ריבונו של עולם? כתוב תשובה, מה זה תשובה? להשיב חזרה. זה התשובה. תרתי, זרקתי החוצה, עכשיו אני משיב את זה חזרה. ברוך השם, ישבתי, לא עושה תשובה למה, כי קודם כל אני לא אחזור למה שהייתי. אז בקיצור, אז מה שהשם אומר שהוא לא צריך להתבלבל, הוא כן מבלבל את עצמו, ומה שהשם כן ביקש ממנו לעשות את זה, הוא לא עושה, די. מה שהשם ביקש מאיתנו לעשות תשובה, את זה הוא לא עושה. ומה שהשם אמר לך, תמשיך לעבוד אותי כרגיל, את זה הוא לא עושה גם כן. אתה מבין, אדם הופך. הוא צריך להמשיך בעבוד את השם. לא רק זה, זה לא ליפול בדעתו, עיקר הנפילה היא בדעת. זה כמו דף לבן, זה רק את הנקודה ש... נכון, אתה צודק, לא אמרתי שאין בעיה, יש, אז יהיה דף אפור מהיום, מה קרה? בסדר. למה ליפול בדעתו? לא נכון, תעביר דף. מה? לא, למה ליפול בדעתו? לא ליפול בדעתו. זה פשוט שלא. אבל זה הבעיה שכולם נופלים בדעתנו. אם אני עובר עבירה, אחרי זה אני כבר אומר לעצמי, אני לא עכשיו אני כבר נסיעת הדשמיה. אין נסיעת הדשמיה. זהו, אין לי סייעת הדשמיים. כבר קבעתי מה יש לי ומה אין לי. אני ניתי המנהל חשבונות, המנכ״ל של השמיים. יש לך סייעת הדשמיים, אין לך עכשיו שם רוצה אותך, עכשיו שם לא רוצה אותך. אבל אני אומר, אל תיכנס לנעליים שלו שלך, הקדוש ברוך הוא ביקש ממך, לא לעבור עבירות, אל תעבור עבירות. עברת עבירה, הקדוש ברוך הוא ביקש ממך, עברת עבירה, בכבוד תעשה תשובה. ואתה רוצה עוד יותר. אז המדרש אומר לך, מה, עד היום למדת דף אחד, והיום תלמד שתי דפים. אז עד היום אין לך דף לבן, עכשיו אין לך דף בוהק, יהיה לך שתי דפי גמר הכל. בסדר, אבל העניין הוא שהיצר, כאילו, עדיין היצר, מתערבת דעתך, כי לכן רבינו עומד בצד. אתה תמיד לא מתבאס מזה. נכון, אבל... בן אדם שחוטא פעם בשוחו, אבל רבינו מגלה... שהוא קרש את הפסגה הזאתי, ואז, נכון, נכון. אז רבינו מגלה לאדם, שבאמת המחשבה הזאתי, זה גם יצר רע. זה עצמו, ההרגשה הזאת היא עוד סוג של יצר רע.
במקומות אחרים רבי נתן, ואומר לרבינו, שיותר מזה, שעיקר הרווח של היצר הרע זה הרגשות האלו. פחות מעניין אותו העבירה של האדם נפל, כי אדם יכול... אדם גם אם נופל בעבירה הכי חמורה שבתורה, כן? נורא נורא עוד. עכשיו הוא אומר לעצמו, זהו, השם שונא אותי. עכשיו אני שנוא, כתוב בזוהר שהשם שונא אותי. זוהר, כתוב. כן, ככה כתוב שם. נו, מה עכשיו הוא עושה? עכשיו, אז אם השם שונא אותי, אז הוא מפסיק לשמור שבת, והוא מפסיק לשמור טהרה, הוא מפסיק לאכול כשר, הוא מפסיק את הכל, והכל שקר וכזב. כי מה הקשר? אז עכשיו נהיית אהוב, כשאתה עושה את כל הדברים האלו. רק מה היצר הרע, האם יצר אוהב להקצין אצלנו. אתה לא שווה. אני לא מדבר על הקטע הזה של מצד השם, אני מדבר מצד עצמי. מרגיש כאילו... למה? מי זה? היצר להשפיל אותך. נכון. היית כאן כאילו... נו, אז עכשיו, נו, אז מה קרה? עכשיו תחזור מיד לשם, מה הבעיה? תחזור, למה אתה נשאר למטה? נכון, הוא השפיל אותך. עכשיו, אם אתה משתף איתו פעולה, אתה נשארת למטה. אבל אם אמרת לו, שלום, אני עכשיו הולך חזרה למעלה, אז אתה חזרת להיות למעלה. זה הכל בדעת של האדם, זה הגופה. לנו נראה הוא השפיל אותי, אז אני נשאר למטה, זה לא נכון. הוא השפיל אותי, ועכשיו אני אלך חזרה למעלה. תראה כמה צדיקים, כמה קשה להם. אם נפלו בטעות קטנה, הם אומרים כל העולם על הגב שלי וזה. אם הם נפלו טעות קטנה, כמה קשה להם, כי הם יכול לקום, אבל אתה רואה שהם קמים. חייבים לקום, מה זה? הוא כבר שמענו ממנו כמה פעמים מרבינו הקדוש שהיה לו כמה התחלות שבכל פעם התחיל מחדש לעבוד את השם וזהו כלל גדול מאוד בעבודת השם לבל יניח עצמו ליפול חס ושלום מחמת שנפל מאיזה עבודה או מתפילה בכוונה או שנפל למקום שנפל חס ושלום אם כל זה יחזק את עצמו בכל האפשר ויתחיל בכל פעם מחדש, כאילו היום התחיל להתקיים להשם יתברך. אני בא על תשובה תארי. משתבח שמו בורא עולם, זכיתי להגיד פרק תהילים אחד. איזה טוב. הייתי היום במקווה. אתה מכיר את האורות האלו? היום הייתי במקווה, הייתי בקבר הארי. הייתי במקווה הארי. היינו יודעים ברגל, זה שבאת העיית לכיוון שבועה. ככה, להתחדש, להתחדש. נתחיל, כאילו היום התחלתי להתקיים, להאריך כל דבר. ואף אם יהיה כן כמה פעמים, דיינו שנוחז בשלום, כמה וכמה נפילות בעבודתו יתברך, אם כל זה יתחיל בכל פעם מחדש אפילו כמה וכמה פעמים, ובלא זה אי אפשר להיות איש כשר באמת ולהתקרב להשם יתברך. אם אדם לא מקבל את זה על עצמו, להתחיל כל פעם מחדש, לא להתבלבל מהנפילות, אי אפשר להיות איש כשר באמת, ולהתקרב להשם יתברך באמת, כי הנפילות הן מוכרחות. כל אחד במקומו, אבל הנפילות הן חלק מעבודת השם, אין מה לעשות. זה חלק מהמסלול של החיים. אין רק עליות, אין כזה דבר רק עליות. חייב להיות לכל אדם ירידות גם. אבל, מה אתה עושה בירידה? האם אתה התבלבלת, או שהבנת שזה חלק מעבודת השם? השם הוריד אותי פה, כי עכשיו אני צריך להיות פה. מי שצריך לעבוד את השם לא התאמר על זה? לא, לא להגיד לפני כן, אני עכשיו הולך לראות כי זה חלק מהעבודה השם, זה עבירה. אבל זה מי? אבל אם אדם כבר נפל... לא, אם אדם נפל, ומי שזה חלק מה... לא יתאבל, זה שום דבר, יקבל איזה שכר, למה? כי הוא עשה איזה תשובה, והוא קד הליבה. אבל זה מינוס לעבודת השם. זה לא מינוס, אמרנו כבר, שרב יורבק שהסבר לנו פעם על מה שכתוב אצל דוד המלך, הגמרא אומרת, כל מי שאומר שדוד המלך חטא, אינו אלו טועה, נכון? למה, מה, הרי מתי שרואים שיש איזו תביעה מסוימת על דוד המלך, הנביא אומר, זה נביא מפורש, מה חזן? הנביא אומר לך, נתן הנביא אומר, מגיע התורה אומרת לך, תשמע, אם אתה אומר, אתה טועה, מה הטעות? בדרגה. הוא הסביר, הוא הסביר, חוץ מזה שדרגה, נכון? זה יש את הביור הזה, שבדרגה של דוד, זה בערכו של דוד וכולי, כל הבחינות. אבל הוא הסביר את זה בפשט פשוט, אולי זה כמדרשו, אבל המדרשו זה פשט פשוט, וזה פשט נפלא. מה זה חוטא? חוטא זה מחסיר, נכון? החטיא את המטרה. כל האומר, דוד חטא, החסיר, אינו אלא טועה, למה? כי אותו חיסרון שדוד עשה, הוא בנה עליו ערים של עבודת השם. אז זה לא חיסרון. ואמרנו כבר, משל מה הדבר דומה? כשאדם רוצה לבנות בניין, מה הוא עושה? חופר כדי לעשות יסודות. אז זה חיסרון או בנייה?
חפירת היסודות זה ירידה או שזה חלק מהבניין? מצוין, אז זה דוד המלך. אם אתה אומר לי דוד המלך אתה ולא עשה תשובה ולא החזיר את כל עם ישראל בתשובה ולא הורה לכל עם ישראל תשובה, אז אתה יכול להגיד לי חטא. אבל אם דוד המלך מחמת מה שהיה בערכו פגם, לא השאיר את הפגם אלא עשה זה תשובה על תשובה על תשובה ולימד את כל עם ישראל, כמו שגמרא אומרת שהוא הורה תשובה ליחיד, אז זה לא חיסרון. התברר שהחטא הזה הוא רק כולו יתרון, בכלל לא חיסרון. כאילו לא החטא הזה, לא הייתי יודע שאני יכול לעשות היום תשובה. מי לימד אותי שאני יכול לעשות תשובה? זה שדוד המלך אתה. לכן הגמרא אומרת, לא ידע מדרומי לאותו מעשה, אלא הקדוש ברוך הוא הפיל אותו לירידה הזאת. למה? כדי לראות תשובה ליחיד. זאת אומרת שכל התשובה שאני עושה ואתם עושים היום, הכל ילמד מדוד המלך. אז דוד המלך חטא או לא חטא? מי שאומר שדוד המלך חטא, אז הוא חטא. למה הוא חטא? כיוון שהוא לא עשה שום אין לו שום חיסרון, התברר שהכל נהיה יתרון. כל הירידה לי, אותו דבר זה אצל כל אחד. זה לא רק אצל דוד המלך. מה? אתה יכול להגיד את זה גם על אדם הראשון? אדם הראשון אני לא יודע מה להגיד, אבל... כי אדם הראשון לא כתוב שהוא עשה... או שזה לפני תורה. אדם הראשון לא כתוב שהוא עשה מיד תשובה, זה הבעיה. למה הוא עשה? מה שמישהו בשנה? עשה אחר כך. לא משנה, אבל כמה מצוות נעשו עקב זה? רק משתו. כן, אחרי שהשם אמר לו, אייקה, אתה יודע? לא, המעלה של דוד המלך הייתה שכשדוד נתן עליו ואמר לו חטאת, אתה חטאתי, נכון, זהו, דבר, אין לו ויכוחים. לא היה לו, זה היה המעלה של דוד, לכן דוד הוא התיקון של אדם הראשון, שהוא לא מתווכח. זה נשמע כללת. למעשה איך שלא יהיה, רבינו אומר שהדבר הזה צריך להיות אצל כל אחד, אתה צריך לדעת שהחסרונות והירידות שלך הן לא ירידות, אם אתה תעשה כמו שצריך, אתה תמשיך להיות למעלה, מי אתה עלי חזרה למקום שלך, אתה משאיר עבוד השם, רק אחר כך תעשה תשובה, אז זה לא יהיה לך גם חיסרון. לא תתאבח, שוב, עיקר הרווח של היצר הרע, זה הבלבולים שלנו. היום קרה לי ככה, אתמול עשיתי ככה, היה לי ככה, אז מה לכן, מה לכן, אין לי כוח להניח תפילין היום. היום השם לא אוהב אותי. מחר השם אולי כן אוהב אותי עוד פעם. זה טעות, זה טעות, זה טעות, אסור להתבלבל. הפוך, היצר הרע הפיל אותך, תגיד לו עכשיו. עין בעין אני אעשה שש מצוות. עשית לי עבירה אחת, אני אעשה שש מצוות כנגד. תתן לו, מה אתה נכנע לו ואתה משתף איתו פעולה. אז הוא לא רוצה לעשות עבירות יותר. נכון? נכון? והכל זמן שאינו חזק בדעתו, שתמיד ימשוך עצמו להשם יתברך בכל מה שיוכל, בין בעלייה, בין בירידה חס ושלום, אפילו אם תהיה ירידה חס ושלום איך שתהיה, אבל מיכן, האדם צריך שיהיה חזק ואמיץ בדעתו למשוך ולהשתוקק ולהתגעגע תמיד אליו יתברך ולצעוק ולהתפלל ולהתחנן אליו יתברך תמיד ולעשות מה שיוכל בעבודת השם בשמחה. רבינו אומר, אחרי כל הנפילות גם צריכים להישאר בשמחה, אתה מבין? לא להתבלבל אפילו בשמחה, לא רק לא להתבלבל ולהפסיק לעבוד, אלא לעבוד בשמחה צריך לעשות. למה? אתה צריך לשמוח, ברוך השם שעכשיו אני יכול לעבוד את הקודש בורו. לפני שעתיים, אתה לא יודע מה עשיתי, אבל עכשיו אני עובד את הקודש בורו. איזה חסד של השם איתי. היה יכול לזרוק אותי מכל העולמות, אבל הקודש בורו הוא לא זרק אותי. הקודש בורו הוא מקבל אותי חזרה. אז אם בין זה כבר משמח אותי ולעשות מה שיוכל בעבודת השם בשמחה. אפילו אם יהיה, איך שיהיה, כל זמן שאדם אין לו את ההתחזקות הזאת באמת, אי אפשר לו להתקרב להשם ידוח באמת. למה? כי כל ימיו הוא יהיה בנד נד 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 רד עלה עלה ורד. הוא ירד יום אחד. אם האדם לא חזק לדעת שאני עולה ויורד אבל אני בסוף יהיה ועלה, אני לא אתבלבל מהירידות שהיצרה מוריד אותי, אז יום אחד הוא יישבר, לא יום אחד, כל יום הוא יישבר. זה מה שקורה לנו הרי שהיצר הרע נותן לי פתאום איזה באמצע היום מכניס אותי לאיזה, לא יודע, איזה עצבים או איזה לשון הרע עסיסי או איזה מריבה בבית או איזה ראייה אסורה או איזה שמיעה אסורה או איזה תאוות אכילה מוגברת. אחרי זה אני אומר, זהו, איך רציתי לבוא ללמוד תורה, אבל איי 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 איך היצר הרע הכשיר אותי, נו יאללה בעזרת השם מחר. זהו, היצר הרע ניצח, היום הוא ניצח. אבל אם אתה לא מתבלבל, אתה אומר, ברוך השם, הוא עשה את שלו, ומעכשיו אני אעשה את שלי. הוא הכניס לי סכין אחת, עכשיו אני אכניס לו 6 סכינים, 12 סכינים, 18! אתה שומע? 26 סכינים אולי, אפשר יותר, אפשר להתחיל להכפיל. תכניס, מה שאתה יכול. הוא נתן לך דבר אחד,
אתה תיתן לו כנגד זה, כמה שאתה יכול. כתוב ששם עשו אותו כחברה, כמה צדיקים. תעשה אתה גם אותו כחברה, אבל תראה אתה את החיצים של הקדושה. הוא ירה בך חץ, תראה בו גם אתה חץ. למה אתה צריך לפחד? למה? למה אתה נותן להם לעבור? למה? כי אדם אלו התחזקו אותו לרבינו. כל הבעיה שאנחנו לא מצליחים ויש לנו נפילות כל הזמן, כי אין לנו התחזקות. לדעת השם עכשיו רוצה אותי, השם שמח במצווה שלי, עם כל הנפילות שלי, עם כל מה שנכשלתי היום. מי שאין לו את ההתחזקות הזאת באמת, אי אפשר לו להתקרב להשם יתברך באמת. וכל כך הוא צריך להתחזק, עד שהוא מוכרח להיות מרוצה לעבוד את השם תמיד כל חייו, על מנת שלא לקבל פרס. כי לפעמים נדמה לאדם שרחוק שהוא יזכה לחיי העולם הבא. אני? עולם הבא? לא יכול להיות, לפי מה שכתוב בספרים הקדושים. לפי גודל התרחקותו מהשם יתברך, אבל אף על פי כן, צריך האדם להיות שיהיה מרוצה לעשות מה שיוכל בעבודת השם בלא עולם הבא. ואפילו אם נראה לו שיהיה לו גיהנום גם כן חס ושלום, יהיה איך שיהיה הוא מחויב לעשות את שלו תמיד בעבודת השם, כל מה שיוכל לעשות ולחטוף, איזה מצווה או תורה או תפילה וכיוצא. והשם הטוב בעיניו יעשהו, כאל מה שמספרים בשם הבעל שם טוב, זכר צדיק לברכה, שפעם אחת נפל בדעתו מאוד מאוד, עד שנדמה לו שבוודאי לא יהיה לו עולם הבא חס ושלום, ולא היה לו במה להחיות עצמו כלל, ואמר, אני אוהב את השם יתברך בלא העולם הבא. כן, ידוע הסיפור, שאמרו לו שאין עולם הבא, אז הוא אמר, אני אעבוד את הקדוש ברוך בלי עולם הבא. אז אמרו לו, חזרה, בסדר, חזרנו לך את כל העולם הבא. אבל אומר רבינו, הסיפור הזה בא ללמד אותנו שאיך אדם צריך להגיד, כל אדם צריך להגיד ככה. וכל אדם, אפילו איש פשוט, אי אפשר להיות איש כשר באמת, כי אם כשיכול לעמוד בכל כנזכר לאל, ואפילו ביום אחד צריך לחזק את עצמו כמה פעמים, ולהתחיל בכל פעם מחדש כנזכר לאל, עד אשר יזכה ברבות הימים, ללך בדרכי השם כסדר, אמן. השם יעזור לנו שנזכה ללכת בדרכי השם כסדר, אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צעק קדוש ברוך הוא לזכות ישראל.